מה קורה חבר'ה וברוכים הבאים לערוץ 50, ואני היום החלטתי בסרטון לעשות תחרות בין צבי נינג'ה לפאוור רנג'רס, ורק אתם תחליטו מי ינצח. אז בתגובה אתם יכולים לרשום אחרי שתראו את הסרטון מי יותר טוב, דמויות של פאוור רנג'רס או דמויות של צבי נינג'ה. אז אתם מוכנים? בואו תסתכלו. נכון, פעם על שקיות אלו עשיתי סרטונים, כל מי שלא ראה יכול ללחוץ פה, וגם על שקיות אלו עשיתי. אז חברים, היום בסרטון אני קניתי מלא שקיות של צבי נינג'ה ושל פאוור רנג'רס, ואנחנו נחליט דמויות יותר יפות, צבי נינג'ה או פאוור רנג'רס. אתם יכולים גם לרשום עכשיו, יכולים באמצע הסרטון, יכולים בסוף הסרטון, מתי שאתם רוצים, תרשמו צבי נינג'ה, פאוור רנג'רס. ולפי הכמות של התגובות, אם יהיה יותר צבי נינג'ה, אז צבי נינג'ה נצחו. אם יהיה יותר תגובות של פאוור רנג'רס, פאוור רנג'רס נצחו. אז יאללה חברים, בואו שולחן אנבוקסים, ונתחיל בתחרות. אוקיי חברים, אז הגענו לשולחן אנבוקסים, כמו שאתם יכולים לראות, יש לי פה שקיות של פאוור רנג'רס ושל צבי נינג'ה. אז אני מזכיר לכם מה שקרה בסרטונים הקודמים, אנחנו הוספנו כמעט את כולם, בצבי נינג'ה נשאר לי רק את קרנג ואת מיסטורי, ופאוור רנג'רס נשאר לי רק את הירוק. אז כולם יש, או שאנחנו נסיים עונה, וכמובן אנחנו נראה איזה דמויות יותר טובות, צבי נינג'ה או פאוור רנג'רס. אני לא יודע להגיד לכם, אבל אולי זה צבי נינג'ה, אולי פאוור רנג'רס, הכל תלוי בכם. תרשמו לי בתגובות למטה, פאוור רנג'רס, צבי נינג'ה, ואז אני אספור את כל התגובות, ואם רשמתם יותר תגובות של צבי נינג'ה, צבי נינג'ה נצחו, אם לא, אז פאוור רנג'רס. יאללה, בוא נתחיל לפתוח צבי נינג'ה, כי זה ממש בא לי לסיים את כבר עונה. אני לא יודע מה יש פה בפנים, איזה דברים, אבל אנחנו נראה, סבבה? יאללה, בוא נראה. ופה אני רואה שיש פה, וואי, חברים! רגע, רגע, מה זה? וואי, נראה לי, יש לי פה משהו שאני לא מאמין. רגע, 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 מי זה? חברים, נראה לי אנחנו מצאנו את המיסטורי שלנו, נכון, הנה חברים! זה חייל משבט הרגל, אבל עם מלא מלא ידיים, תסתכלו, הנה הוא! אני לא מאמין איך אני ככה נפל עליי, וואלה איזה יופי, הנה בבקשה, אפילו אתם רואים, זה ממש שונה, זה פשוט רואים איך להרכיב את זה, איזה יופי. קוצור, עכשיו, תוך שנייה, אני מרכיב את זה, וואלה זה טוב, זה טוב, התחלה ממש יפה. אוקיי חברים, תסתכלו איזה מגניב יצא לי, וואלה, אני לא חשבתי שנמצא את זה בחיים, והנה מיסטורי, בבקשה, ישר נפל עליי. פעם שעברה נפלו עליי 4 חיילים לא כאלו רגילים, אבל פה, בבקשה, מיסטורי, וואלה, זה מגניב. אני חושב זה פלוס גדול לצבי נינג'ה, תסתכלו איזה יופי, אוקיי? רק נשאר לה עכשיו קרנג, וזה הזמן לפאוור רנג'רס. אני מקווה שיפול לי פה ירוק, אני חושב. לא? אז אנחנו נחפש. אוקיי, יאללה, בוא נראה. למה פשוט מזל ואיזה צבע נפל עליהם, אתם אומרים? לא, יש לי פה את ורוד. מי זוכר את השם של הוורוד? רגע, איפה כל החלקים? לא הבנתי. מה זה הדבר הזה? הנה, כל החלקים של ורוד. דווקא הפאוור רנג'רס פלוס אני רוצה לרשום להם גדול, שאפשר להרכיב אותם יותר קל מזה. גם יש אותו סטנד, אותו דבר, זה שתי חברות שונות, זה מגה קונסטרוקטור וזה מגה בלוק, ואולי זה אותו חברה, אני לא יודע, מה אתם רואים, מי שמכיר, תרשימו למטה בתגובה, אבל תסתכלו, הנה, וזהו, ככה זה. הופ, וזה הברות, ובואו נראה. כן, אז מה שנשאר לי, אין פה מיסטור, אין פה כלום, כולם רואים מההתחלה, כולם יש לי חוץ מהירוק, אוקיי? נכון. זה ורוד. אוקיי, יאללה, נשים אותה פה, הנה ככה הם נלחמים. במציאות אני לא יודע אם יש כזה סרט, לא נראה לי. אני מכיר את צבי נינג'ה נגד בטמן, זה כן, אבל זה לא ראיתי. טוב, אוקיי, יאללה, בואו נפתח עוד צבי נינג'ה. אם יפה לעוד אחת כזה, וואלה נהיה מופתע, אבל אני רוצה קרנג חברים, קרנג בידיים שלנו, ומה יש פה? לא חברים, יש פה את שרדר, נראה לי, אם אני לא טועה. כן, יש פה את שרדר. וואלה, אני לא זוכר אם פעם שעברה ראיתם את זה, לא ראיתם את זה, אבל כן, זה שרדר. הנה, ככה מרכיבים אותו. אוקיי, חברים, אז ככה שרדר נראה. אני הרכבתי עוד אחת כזה, כי פעם שעברה כל מי שלא ראה סרטון אולי יגיד מה זה, למה אתה לא מרכיב, אז הנה הרכבתי. ואנחנו ממשיכים, כי זה שרדר, תראו, הוא שקוף כזה. וכמו שאני יכול להגיד לכם בספרון עצמו, הנה אתם רואים, זה לא היה את כולם, היה פה את צבי נינג'ה ואת שרדר. ולפי הדירוג אתם רואים, הוא בצבע כתום, כתום זה אולטרה רייר, זה רייר וזה סיקרט רייר, אתם רואים, זה מה שנפל לנו. אז נשאר לנו רק קרנג, בבקשה, אני רוצה את קרנג ולסיים את העונה, וואלה, זה ממש טוב. יאללה חברים, בואו נפתח את
נכון, את פאוור רנג'רס. ומי יש לנו פה? מה אתם אומרים? אני בבקשה, בבקשה, ירוק, ירוק. כן חברים, יש פה ירוק, יאללה! סיימנו את עונה! איזה יופי. איך קוראים לירוק? תרשימו לי בבקשה בתגובה למטה, איך קוראים לירוק? כי אנחנו סיימנו את פאוור רנג'רס. וואלה, איזה יופי. זה ממש יפה, בואו נראה. דווקא זה פשוט, מרכיבים אותם. הרגליים, הרגליים, צבי נינג'ה קצת יותר, אבל בבקשה, זה ככה, ואת נשק זהו, זה כל הסיפור. אוקיי, תסתכלו איזה יופי, רק שפה יש משהו לחלוך, או אני לא יודע, או שזה בכוונה, לא נראה שזה בכוונה. כן, זה לחלוך, אולי פה לעוד אחת שתקין. אבל הנה, תסתכלו ירוק, וזה מה זה אומר שאני סיימתי את כל העונה, חברים, זה ממש יפה. כל מי שלא ראה את הסרטון, בתגובה מוצמדת אני אשים את הסרטון לפאוור רנג'רסים וגם לצבי נינג'ה, שתראו את כולם איך אני פתחתי ואספתי. יאללה, ירוק חברים, כל הכבוד לנו. אז הנה זה ירוק, הוא הולך ללחם בשרדר, ככה נעשה אותו. ובואו נפתח עוד צבי נינג'ה. מה אתם אומרים, יש פה קרנג או אין פה קרנג? הלאה, אני לא יודע להגיד לכם, ועכשיו אני אפתח ואני אסתכל, ומי יש פה? וואי וואי וואי, לא חברים, יש פה עוד שרדר, ואתו אני כבר באמת לא ארכיב, יש לנו כבר אחד מורכב. סבבה? בסדר, אין מה לעשות חברים, זה קורה, קורה. יאללה, אז זה אני אשים, ופאוור רנג'רס אחרון, אני מקווה שיהיה פה עוד ירוק שהוא תקין ככה, אבל אתם יודעים מה אתם אומרים איזה פה פאוור רנג'רס? ככה סתם בשביל הקטע, תרשמו לי למטה בתגובה איזה צבע יש פה. רשמתם? לך תדע. בואו נראה את זה, את החוש שלכם. בואו נראה, ויש לי פה את איזה צבע? לא, יש לי פה אחת שהוא אפור. נכון חברים? זה אפור נראה לי. בואו נראה. מישהו אמר שזה רע. נכון? הוא גם נראה רע, תסתכלו. הלאה, נשים לו פה רגליים. גם כזה יש לי, אבל הנה עוד אחת אני ארכיב. סטנדיק. בבקשה. ונשק. תהפוך את היד. בבקשה, תחזיק. אוקיי, יש לנו כזה אחת. איך קוראים לו הבחור הזה? נראה לי משהו זט. לא, לא, זט יש אחת כזה עם זט. אבל זה כזה, נכון? אוקיי, יאללה. אז זה וזה, וצבי נינג'ה אחרון להיום. החברים, אני מקווה שיש פה את קרנק, כי לא מצאתי קרנק, ואפילו שהוא נחשב בדירוג רגיל, וואלה, לא מצאתי אותו. אז חברים, אני מקווה שיש פה קרנק. מה אתם אומרים אתם? בואו נראה. ואני פותח לאט לאט, בלי להסתכל הרבה, מה זה יש פה? כן חברים, יש פה נראה לי קרנק, מה זה? מה זה, קרנק? בואו נפתח? כן! חברים, כל מי שעכשיו שם לייק וידע שזה קרנק, בבקשה, אתם תותחים. בזכותכם, כמו שאומרים, אני מצאתי את הקרנק, אז יאללה, בואו נרכיב אותו במהר. אז ככה נראה קרנק, ככה הוא בתמונה, לפי התמונה עשיתי אותו. הנה, פה יש מגן, כאילו הוא מגן עליו. ומה זה אומר חברים? יש לי פה את כל העונה של צבי נינג'ה וכל העונה של, נכון חברים, עונה של פאוור רנג'רס. עכשיו אני אראה לכם את כל הצבי נינג'ה ואת כל הפאוור רנג'רס. אז תסתכלו, קודם כל את פאוור רנג'רס. תסתכלו, זה אדום, זה זהב, כמו טייגר, נמר, זה ריים אני חושב, נכון? בוא נזיז. אפור, ירוק שחסר לי, ואת ורוד. שישה פאוור רנג'רס, ועכשיו אני אראה לכם את צבי נינג'ה, נכון חברים? אז כמו שאתם יכולים לראות, מיסטורי, הלאה זה מגניב, קרנג, נכון, רפאל, שרדר, ליאנרדו, דונטלו, מייקל אנג'לו. מייקי, אוקיי חברים, אז כמו שאתם יכולים לראות,
סדרה ראשונה, סדרה ראשונה, מלאות. אני אוהב ממש ככה שברגע שאני מסיים את אוסף, זה מגניב. אז עכשיו, אתם תגידו לי, מה יותר מגניב? דמויות של פאור רנג'רס או דמויות של צבי נינג'ה? תרשמו לי מה בתגובות שאנחנו נחליט בסרטון הבא, נראה מי ינצח. ואם כן, אתם תאהבו את זה, אני אעשה מלא כאלו. ניקח בוא נגיד פורטנייט וברול סטארס, ניקח קקירים וזבלונים, משרים ועוד משהו. אז חברים, אהבתם את הסרטון? שימו לייק של מלאכים, תרשמו לערוץ, תפעילו פעמון. תודה רבה שצפיתם בסרטון, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי. ביי ביי.